מה קורה חברים? היום אני הולך לשחק מרדר. בואו תראו אותי. מה קורה חברים? תעזרו לי לערוץ שלי, תרשמו לי לערוץ. ייקח קצת זמן להגיע ל100 רשומים או 10 רשומים. לא 100 רשומים בבקשה. ייקח זמן אבל. עכשיו אני אכתוב לכם שלום חברים. אתם חברים? לא משנה. פשוט תראו את הסרטון. כן, אני משחק מרדר. בזמן שאתם צופים בסרטונים שלי, תשימו לייק. זה עולה רובקס. כתוב שם צביעה ממשהו, לא שמתי לב. יש פה חנות, יש פה סמסונג. אני אקח את זה. כשהייתי בבוא על הכיף, לא הצלחתי לקחתי את זה, אבל לא הצלחתי כאילו לרחף. בוא נרחף עם זה. נרקוד קצת, או שבעצם לא. התחלנו. או שלא התחלנו. הנה, אני מרחף עם זה אבל. מרחף. חשבתי שרק אני יודע לעשות את זה, אבל מסתבר שכולם יודעים לעשות את זה. לא אמרתי. טוב, בוא נשחק. אני חושב שאני נצח במשחק הזה, אבל בוא נראה מאיפה לי. אני משחק, מפחד. אני אכתוב לו שלום. הלכתי. מה זה המקום הזה אדום, מפחיד. לקחתי את הכסף ברחתי. עוד כסף כל היום. כסף כל היום. אני מרחף. אני מפחד להיות לבד שאני נמצא ברובלוקס. לא יודע למה. מוזר קצת. תעזור לי להגיע. ניצחנו כבר מהר. ניצחנו מהר כבר. בוא נשחק עוד משחק, למה לא? It's Ruth, the detective. Have you ever had a girlfriend? Yes, I have. Detective. נחזור לסמסונג, בעצם אני אלך. יש פה סוכר זהבה. התחלנו את המשחק, ככה אמר לי. לא התחלנו. אני עוד פעם אני לא. זה בסדר. ככה זה נראה לי יותר טוב. בואו ספוג נכנס מרובה. ניצחנו. כל הכבוד לי. היא ניצחה אותם. ניצחנו.
נצח, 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 נצח. יש פה אמונג אס, לא יודע איך. מה זה? או לרובקס. אני עוד פעם לא. 3 משחקים ברצף, אני לא. אותה סיגמה. בא לי להשתמש עם הסמסונג, אבל אני צריך לעלות למעלה. אני אלך לשם, אני אלך לצד, אני אעלה רגע, קשה לי, אני אלך למעלה ברגל, זה לא מצליח לי, אז אני אלך מפה. אני אלך ככה, הפרע לי זה, לא, לא אהבתי, לא, נראה לי שכאן אני צריך לסיים, או שלא, לא, כמה זמן, נפסלתי, למה? למה? היית יכול לנצח ולהשיג כסף. בוס, למה עשיתי זה? השגתי רק 4 שקלים. מה אני אעשה? נראה לי כאן אני צריך לסיים את הסרטון. היה כיף איתכם. אפילו לא הייתי איתכם. מה זה משנה? טוב. אם אגמר בסרטון. נראה אתכם נראה לי בסרטון הבא. כן. זה עצוב. נראה אתכם בסרטון הבא. בסרטון הבא נראה אתכם. נראה אתכם. נראה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי.